יש נהג אחד שהוא נהג טוב. רק בורא עולם. חוץ מבורא עולם אף אחד, אין נהג טוב בעולם. למה? למה? הנה השם נתן לו בריאות, חוכמה, עיניים טובות לראות, גם הוא יודע את מלאכת הנהיגה טוב. למה הוא לא נהג טוב? כי נהג הכי טוב שהוא בן אדם, הראייה שלו מוגבלת. רק הנהג שהוא בורא עולם, הוא רואה את הכל. הוא רואה מה שאתה רואה בעיניים וגם מה שאתה לא רואה בעיניים. לכן הוא יכול לתכנית הנסיעה, כי הנהג הכי טוב. וזהו, פתאום, בשניות, פתאום נכנס רכב. וזה משנה לך את כל מהלך הנהיגה שלך, שיכול להכניס לך סכנה. אין. לכן אין נהג טוב, יש נהג טוב אחד שקוראים לו בורא עולם. ועוד דבר, טוב, אתה נהג טוב, נניח טוב, החלטנו שאתה נהג טוב, טוב, יאללה. אבל אתה יכול לנהוג מקסימום את הרכב שלך, אתה יכול לנהוג את כל הרכבים, אתה נהג טוב, והרכב ההן נכנס בך, מצוין. אתה ממש נוהג לפי הכללים, משהו הבא לזמן. והרכב ההן נכנס בך, אתה לא יכול לנהוג את כל הרכבים. כמו שאתה תנהג לנו את הרכב שלנו, שיתאים לכל, שתנהג את כל הרכבים ש... שכולם, רק הוא נוהג את כל הרכבים, הוא היחידי שנוהג את כל הרכבים באותו שנייה. אתה יודע איזה פלא זה, תראה איזה נהג זה, תראה איזה נהג זה בורא עולם.